יום אחד הזמינו אותי להרצות באוניברסיטה שם גבעת רם, והייתי נכנס שם בבית מדרש שלהם, שהם קוראים אותו ביוונית אודיטוריום רשעים בני עוולה, מוטב שהייתה שלייתה מתהפכת על פני החותם. אומר רבותיי, נכנסתי וכדרך שסטודנטים מתיישבים, התיישבתי יפה. אני שאלו, מה שונה ישיבתו של סטודנט מישיבת שאר בריאות? אומר לכם, סטודנט שעה שהוא מתיישב צד ימין יש לו חתיכה של קרש עם שניים צירים, והוא מטה אותו אל הברך ולוחץ לחיצה קטנה. זו הלחיצה מונעת את הדם מלזרום אל הרגל. לאן יזרום? לאן יזרום? אל הראש. אמרתי לעצמי, עצמי, אם תורה אין כאן, ודאי חוכמה יש כאן ותבונה יש כאן. ונחה עליי דעתי ונשענתי לי לאחור ונהניתי, ובאותה שעה אל האולם נכנס המרצע. נכנס המרצע כמו שכלב מצורע היה נכנס, לא קמו לכבודו ולא שרו לו שאו שערים ועם גולדן בוי כמו שאתם שרתם כל כך יפה, וגם שהגיע למקום שלו לא עשה כמו רבנים שלנו, שקודם שהם פותחים בדברים מה עושים, מוצאים את המשקפי ראייה ומחליפים אותם במשקפי קריאה שבכיס, כיוון שחליפו שווים ומחליפים, כיוון ששבו וחליפו מחליפים ושווים ומחליפים. בינתיים מה נוצר? מתח, סספנס דה רבנן. מורם רבותיי, ההוא לא מיני ולא מכסתה, אלא מתוך התיק שלו הוציא חתיכה גליל של נייר מגולגל, גומיה מפה וגומיה מפה. כיוון שעשית הגומיות נעשה בהם נס והפך לפוסטר. כיוון שהפך לפוסטר, תלה את הפוסטר לאחריו על הלוח, ולעינינו נתגלה נס ופלא, עין לא ראית, אלוהים זולתך. מה היה בפוסטר? לא הבאתי עימי את הפוסטר, לכן אני אתאר אותו בלשוני, ואתם מה שתבינו, תבינו. היו חייתו יער וחייתו טרף ורמסים ושרצים. צד ימין, הקיצוני, היה אחד, זה בעל חיים שיש לו תא חד. והמבנה שלו כמו ביצת עין, ובלטינית קוראים אותו עמבה. הלאה מן העמבה היה אחד שרימפ, אחד. אחורי השרימפ היה קיפוד. הלאה מן הקיפוד היה כלב כמדומה עליי, שנאוצר, אבל באמת לא התחום שלי. נניח לצורכי הדיון שזה היה שנאוצר. הלאה מן השנאוצר היה קוף. אחורי הקוף היה קורדי. אחורי הקורדי היה בן אדם. ולבסוף אשכנזי. אמרתי לו למרצע, אתם כל חיית כי הם טוענים כלפינו שאנחנו לא רציו ולא נאליזם ולא והכל כמעות וכשפים וחרטוואת. ואני מביט בחרטה הזאת ואני אומר, איפה רציונליזם פה? מי היה מאמין, כן, שיבואו שרימפ ושנאוצר, קיפוד וקורדי והצטלמו ביחד? מה זה היה חתונה? אמר לי המרצע, תנוח דעתך שזה לא תמונה, זה תרשים. אמרתי לו, מה היא נפקה מינה בין תרשים לבין תמונה? אמר לי, זה מתאר תהליך. שאלתי אותו, מה תהליך אתה מזהה פה? אמר לי, לא סתם תהליך, אלא ההוא הוליד את ההוא, וההוא הוליד את ההוא, והרפח שד הוליד את למח, וכל זה ביחד קוראים אותו התיאוריה של דרלינג. אמרתי לו, אחי דרלינג, אחי דרלינג, לא מכיר אותך, אבל אם זה מה שאתה מוציא בתיאוריה, יותר טוב בכלל לא תעלה על הכביש. לא, פה יש איזה אחד. על שום מה, אמרתי לו, ניחא שהתאהב שרימפ בקיפוד ונולד להם שנאוצר. יש תקדימים. לא פעם קרה הדבר כזה. שמקורדי יצא בן אדם? איך? לא, זה בשביל לשעשע, אמרתי, אני עצמי מחציתי קורדי, וזה היה בשביל מלטד בדיחותה, לומר. אבל פה באמת, גם דברים כהווייתם, רבותיי, יש לומר. הרימותי את ידי, ואמרתי לו למרצע, ואמרתי לו ברחל ביתו הצולעת,
לשיטתך. זה בריאת העולם ממש. אז איפה אלוהים בתמונה? חייך המרצע ואמר לי, כלום אינך יודע, בתיאוריה של דרלינג אין מקום לאלוהים. אמרתי לו, רשע שברשעים, תמע שבתמעים. הרי אלוהים, שעה שברא את עולמו, הותיר בעולמו מקום אחד קטן לדרלינג. דרלינג בתיאוריה שלו לא יכול לפנות מקום אחד קטן לאלוהים. רשע שברשעים, תמע שבתמעים, שכנזי. יתר על כן, אמרתי לו, מי ברא את השמיים ואת הארץ? אמר לי, הקופים. אמרתי לו, ניחה, ניחה קופים. אבל מי חצה את ים סוף לגזרים? גם כן הקופים. אמר לי, לא, זה אתה לא יודע, זה כל סטודנט שנה א' יאמר לך, זה עניין של גאות ושפל, שפל וגאות. אמרתי לו, אני אומנם ירושלמי, אבל כבר הייתי בים, פעם אחת. שפל וגאות, זה טוב לאסוף צדפים, לא לחצות. ופה השאלה, לא איך אספו צדפים, איך חצו. איך חצו, שאלתי אותו. התחיל המרצע לרעוד. מתוך שרעד התחיל להתייפח, מתוך שהתייפח הוציא כיפה מהכיס, שם אותה על הראש, התחיל לבקש סליחה. כן, אפשר, אפשר. ראו אותו שהוא מאבד כוחותיו ואונו, הגיעו אליי תלמידים, אפילו סטודנטית אחת הגיעה אליי, צריכים הייתם לראות את מראה פניה, אפילו אתם לוקחים את שולמית אלוני ופליציה לנגר, ודפני ליף, וסוחטים את מראה דיוקנותיהם, אינכם מגיעים לשמינית שבשמינית של רשעות שבאותה פוסטמה. ואמרה לי גם כן, מה אתה עושה עניין? כן חצו, לא חצו, ארכיאולוגים טוענים שלא היה ולא נברא, והקיתי אותם אל החומש בזה אחר זה, כולם הוציאו כיפות מן הכיס, שמו על הראש, גילו שיש להם שורשים לבעל שם טוב, התחילו לחפש מה לנשק, אנשים נשקו מזוזות, פרוחות, אתרוגים, כמעט את האישה שלהם היו מנשקים, היה רק למעלה, בפינה העליונה, ישב סטודנט אדיש, ולא קרע ולא השתחווה, כאילו כל האותות והמופתים שהוכחתי, לא נוגעים בו. נתתי בו את עיניי, והבנתי שהוא דתי לשעבר. שדתיים לשעבר, אלה אבודים שבאבודים, אתה עושה נס גלוי לעיניהם, תוקעים ביס בצ'יזבורגר, באמת. אמרתי לו, ככה? שום דבר, לא יכול אפילו אולי איזה דבר תורה, עזוב, ניסו עליי הכל. אולי איזה גימטריה, אמר לי, לא גימטריה. לספר לך שבני ישראל נמשו לו לשפן? אתם יודעים, בני ישראל נמשו לו לשפן, ששפן אותיות נפש, לא? ונאמר שפן נבואתו, נתנו אלה, שזה, ונאמר מגביה שפנים עד המרום. ואומרים, דבר אל בני ישראל, אומר המדרש, אל תקרי בני אלא בני. אומרים, רבותיי, אמרו עליו הרבי אריה והג'ירף, שראו באמצע, באמת, יצאו אל הפרדס, וראו שם הבית עם חלונות צהובים ותריסים ירוקים, וכמעט חזו בזיו השפן. אמר להם, לא, אני מיץ פטל. אמרו לו, באיזה טעם? אמרו להם, ירושלמים. ומה שלא אמרתי ומה שלא העלתי לא עבד. אמרתי לו, אם כן, ניפטר איש מעל רעהו בבדיחה. שיהודי שלא נפטר מעל רעהו בבדיחה, כאילו לא נפטר עם רעהו בבדיחה כלל. אשכנזים נוהגים שבת לומר, כן, נישטוף שבס גרט. מכירים? מה זה נישטוף שבס גרט? זה, על זה לא מדברים בשבת. שאנחנו לא אנשי דברים. והנה בבית כנסת מגיע מנשה לחזקאל ואומר לו, אם אתה ליט, נישטוף שבס גרט, אבל שמעתי אתה מוכר את האוטו. אמר לו, יחזקאל, נישטוף שבס גרט, אבל תאמין לי, בובה למעניילונים כמו חדש וחירון, גרוש לא פחות. אמר לו, מנשה, נישטוף שבס גרט, אבל במקרה ראיתי את הטרנטה, והיא ערימה של פסולת מתכת, ואם אני משלם לך 7,000 שקל, יצאתי פרייר של החיים.
אמר לו יחזקאל, נשתפשע בסגרת, אבל דבר שאמרתי, אני לא נסוג ממנו ומחיר מחירון. נשתפשע בסגרת, נשתפשע בסגרת, נפרדו, ואמרו, ניפגש שוב במנחה. הלכו הביתה, קידוש, חמין, חרטה, אחרי חמין תמיד תבוא חרטה. נופלים מתים על המיטה, כעבור שעתיים נעשה נס, קמים. מגיעים לבית כנסת, ניגש מנשה ליחזקאל, אומר לו, נשתפשע בסגרת, אבל 10,000 מחיר אחרון, אומר לו יחזקאל, נשתפשע בסגרת, אבל זה כבר לא אקטואלי.